My name is Ter. I'm from Domino's Pizza Israel, fastest baker and maker pizza. We in Vegas. Yeah, go Tayer, go Tayer. Ready, set, go. כמות טובה. ושבע. תקשיב, יש לך רק ערימה אחת של ארבע פפרוני אחד על השני, תפרק אותה. זהו, כל היתר פרפקט. זהו. זהו. רק את זאת תזיז, זהו, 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 זהו. דקה. ו... סטופ.